כמו בעין כמו סווין זה מגון פינו אשלור כמו סוחף מובו נוביון בפגינו מורדו לבוא של סוף אלתו לרעכו פועלתו לחוסים בוך נגד בני אודום מה יוגור חסדכו אלוהים ובני אודום בסל כנופכו יחסו יון ירווי ומדשן בזכו ונחל אדונכו תשגם טוב שמשמן טוב יום המועד מיום מוולדו סוף דובור הכל נשמוע אתו אלוהים ירובד מסוודו שמור כי זה הכל אודום יעלה זו חסידים בחובות ירננו על משכבתו מנוחו נכנו בשבוע עליונו במעלת גדושים תורים כזוהר הורוגי אמירים מזהירים וחילוס עסומים וכפורד שומים ברחוגת פשע וגרובת ישע וחמלו וחנינו מלפני שוכן בנו וחולו גוטו בו לחיו לו מבו שום תאמנות מחיסד וישיבת הנפש השם הטוב דודי יעקב סלם ג'רפי השם יגום דומו בן סלם.